אהלן וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט יזם מדיקל, פודקאסט מצולם שמנגיש לכם את עולם היזמות הרפואית בישראל בשפה פשוטה וברורה. איתנו כאן היום רעות אליה. מעבר לזה שרעות עושה המון דברים בחיים שלה, עובדה מעניינת זה שגם היא עושה פודקאסטים בעצמה. בנוסף ולא פחות חשוב מזה, לרעות יש עבר עשיר מאוד בעולמות ההלסטק והמדטק. היא עבדה במגוון תחומים, במחקרים קליניים, בקסטומר סקסס, בפיתוח עסקי, בבדיקת נאותות להשקעות, באמת בהמון דברים, וכמובן נצלול לזה בהמשך. אבל מה שמאוד מעניין, שרעות נטבע את כל הידע הזה, השתמשה בו ופתחה עסק עצמאי משלה, שבו מייעצת לסטארט-אפים בכל מיני שלבים בעולמות ההלסטק והמדטק, בעיקר בראי האסטרטגי והתכנוני. אז בלי לעשות יותר מדי ספוילרים, ג'ינגל קצר ומתחילים. רעות, מה נשמע? מה קורה? זה כיף להיות פה. כיף שבאת, תודה שבאת, הבנתי גם שאת מתל אביב, אז ככה הדרך הייתה יחסית פשוטה מאוד. מדהים, אז בואי תספרי טיפה על עצמך, מי את, מה את? טוב, אז אני רעות בת 42 מתל אביב, היום יועצת אסטרטגית ועסקית לסטארט-אפים בתחום הבריאות ומרצה למשא ומתן. התחלתי את הקריירה שלי באמת בעולמות בהלס, אבל לא בצדדים העסקיים. יש לי תואר ראשון במדעי התזונה מהאוניברסיטה העברית. לא עבדתי כדיאטנית יום אחד בחיי, הבנתי כבר בשנה ג' שזה לא מעניין אותי לעסוק בזה, גם לא עשיתי סטאז' וישר הלכתי לעשות תואר שני מחקרי במדעי הרפואה, עם תזה בחקר סרטן. במקביל לזה נכנסתי לעולמות של מחקרים קליניים, גם התעסקתי עם עולמות של סרטן המחקרים קליניים. אחרי 3 שנים בעצם עברתי לתעשייה, עברתי לטבע, הייתי במחלקה שנקראת פרמקוביג'ילנס, כל תחום התופעות לוואי והבטיחות של התרופות, ושם התמזל מזלי להגיע לצוות של מנהלי מוצר, ובעצם הייתי חלק מהגשה של מוצר גם ל-FDA וגם לרשות האירופאית לאישור המקביל. בזמן הזה גם החלטתי שכל הצד העסקי הרבה יותר מעניין אותי, זה נבע מתוך העבודה הזו בטבע, מתוך ההבנה שכל האסטרטגיה נגזרת בעצם מהיעדים של הסיילס ומה קורה אחרי שהתרופה בעצם יוצאת לשוק, והלכתי ללמוד MBA, נסעתי לחילופי סטודנטים בהונג קונג, שם מאוד נפתח לי הראש לעולמות של יזמות ושל ביזנס ושל קהילות ומשא ומתן, ושחזרתי לארץ בעצם התחלתי לבחון כל מיני דברים שמעניינים אותי, היה עבודה על סטארט-אפ, היה להקים קהילות, היה פרויקטים אסטרטגיים של שיתוף פעולה בין איכילוב לאוניברסיטת תל אביב, ובאמת באיזשהו שלב עשיתי פשוט שבירה מאוד חזקה לצד העסקי, הלכתי לעשות מנג'מנט קונסולטינג ב-PwC, משם עברתי לסמסונג נקסט, קרן הון סיכון ששייכת לסמסונג אלקטרוניקס, משקיעה בין היתר בעולמות של בריאות דיגיטלית, ולצערנו סגרה פעילות בישראל לפני משהו כמו שנה. הייתי שם בצוות השקעות, עשיתי מי שמוביל את התחום של הבריאות 7 השקעות בעולמות של בריאות דיגיטלית מפריסיד ועד ראונד סי, ומשם בעצם המשכתי לסטארט-אפ שנקרא לינקס MD, עשו ריברנדינג ללטיקה, בעולמות של דאטה רפואי, שם הקמתי את ה-Customer Success, הובלתי אותו 1.5 שנה, אחרי זה עברתי להיות דירקטור פיתוח עסקי, ובעצם בשנתיים האחרונות יש לי עסק עצמאי, שבו אני עובדת עם סטארט-אפים בעולמות הבריאות, בעיקר בריאות דיגיטלית, על כל תחומי האסטרטגיה ופיתוח שותפויות אסטרטגיות, זאת אומרת כל עולמות של בחירת מודל עסקי, בניית אסטרטגיית go to market, איך לבנות תוכניות דיזיין פרטנר, איך בכלל מביאים לקוחות ראשונים, ואיך בונים תוכניות עבודה עם לקוחות, וכמובן פרטנרשיפס אסטרטגיים למיניהם. במקביל לזה יש לי סדרה של סדנאות והרצאות משא ומתן לארגונים, הייתי 3 שנים גם עוזרת הוראה בעולמות של משא ומתן באקדמיה, וזהו, יש לי פודקאסט שנקרא מערכות יחסים, עם שותפה שמדבר על אספקטים שונים של מערכות יחסים בחיים שלנו, ממש לא רק זוגיות. יש לי עוד, אני חלק משותפות אסטרטגית שנקראת טריולאב, שהיא שותפות אסטרטגית בעולמות ההלסקר, וגם לנו יש פודקאסט, וזהו, חובבת יין, חובבת טיולים בחול. מדהים, אז זה בדיוק מוביל אותי לשאלה הבאה, זאת אומרת, ציינת פה המון דברים שאתה עושה במקביל, יש לך את מלמדת משא ומתן, את חברה בקהילות, את מנהלת את העסק שלך, באמת את מג'נגלת בין המון דברים, הפודקאסטים, איך עושים את כל זה? איפה זה מתכנס? קודם כל, הרבה פעמים לא הכל קורה במקביל, זאת אומרת, חלק מהדברים קורים בתקופה מסוימת בחיים, בעצימות מסוימת, חלק בעצימות אחרת, הרבה עניין של ניהול זמן ושל תיעדוף.
ובאמת זה עניין של כל שבוע, להבין מה הולך להיות השבוע, מה מתעדפים, מה המטרות של החודש, מה המטרות השנתיות. אני מנהלת את העסק שלי בדיוק כמו שניהלתי תפקידים בחברות כשכירה. בסוף יש איזושהי ראייה שנתית, מתוך זה ראייה רבעונית, מתוך זה ראייה חודשית, איזה שהן מטרות, ובעיקר ההבנה שאי אפשר להספיק הכל, ואנחנו פה באיזשהו מרתון ולטווח ארוך. נשמע מדהים. אז אני הייתי שמח דווקא רעות להתמקד היום בפרק שלנו, בעיקר במעבר שלך בעצם מהתפקידים הרבים שביצעת בשוק ה-Health Tech, בעצם לעבודה שלך כעצמאית. רציתי לשאול אותך רעות, היה איזשהו טריגר מסוים שגרם לך לעבור בעצם דיסציפלינה ולהיות עצמאית? זאת אומרת, האם זה נבע לא יודע, בראש שלי זה יכול להיות איזשהו תסכול מסוים מעולם שכירות, או איזשהו רצון להגשים חלום, באמת כמו שאמרתי, החיבור לעולם העסקי, או הכל ביחד. איך זה קרה אצלך? אוקיי, קודם כל את העוסק עצמו, פתחתי בקורונה, הייתי בין עבודות, הייתה תקופה כזה מאוד טריקית בשוק התעסוקה, ופשוט הגיעו לכל מיני הזדמנויות של לעשות פרויקטים עצמאיים, ובאיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, אני אפתח עוסק, ידעתי שאני רוצה לחזור להיות שכירה באותו זמן, אז זה היה כזה עוסק פטור שיהיה במקביל, ופשוט החלטתי לא לסגור אותו, גם שחזרתי להיות שכירה, אמרתי תמיד טוב שיהיה, כי פתאום מגיעה הצעה לעשות הרצאה פה, והרצאה שם, וייעוץ זה, וייעוץ פה, אז שיהיה. במרץ 2024 כשעזבתי את לינקס, זה היה בהארדקור של המלחמה, לא היו משרות בשוק התעסוקה, באמת לא היו משרות, ואמרתי שזו הזדמנות רגע לקחת חשיבה עם עצמי של מה אני באמת רוצה לעשות, כי הפעם לפני זה שהייתי בהחלפת עבודות, זה היה בסוף 2021, הייתה שנה מדהימה, היו המון הזדמנויות, והיה הרבה יותר קל, א', היו יותר אפשרויות, ובאמת היה הרבה יותר קל רגע לזרום עם הדברים. ופה אמרתי, רגע, זו הזדמנות לקחת עצירה, עד מאבטלה, הכל היה סבבה, גם ככה לא היה שום דבר אחר לעשות. והתחלתי לחשוב מה בא לי לעשות, ואמרתי שאני אעשה כזה כמה פרויקטי ייעוץ כזה על הדרך. והייתי עושה בזמנו המון שיחות פרו-בונו עם יזמים, כדי לעזור להם עוד מהתקופה שהייתי שכירה, ופשוט... אולי רק תתני לנו במילה על המהות של השיחות האלה. אז זה היה שיחות ייעוץ עם יזמים בתחום הבריאות, כל אחד ומה שבאמת מטריד אותו, החל מאלה שרוצים עזרה בלהבין איך לגייס כסף, לכאלה שחושבים שהם לא פיצחו את המודל העסקי, לכאלה שרוצים להבין איך בכלל מגיעים לדיזיין פרטנרס וללקוחות ראשונים. זה ממש השתנה כזה כתלות מי היזם, מי החברה, מה הם עושים. חלק מהדברים האלה גם היו כחלק מתוכניות, היו המון יוזמות בשוק המלחמה לעזור לסטארט-אפים, אז התנדבתי בהרבה יוזמות כאלה, אז חלק זה היה במסגרות כאלה, חלק זה היה כזה אנשים שחיברו אותי כי מכירים יזמים ושואלים אם אני יכולה לעזור להם וכאלה, ושמתי לב שאני באמת מאוד טובה. להסתכל על הדברים ככה בהיי לבל, בצורה יותר רוחבית, לעשות את הזום אאוט הזה, לזהות את המקומות שצריך בהם רגע את ההסתכלות הנוספת. ואמרתי, וואי, זה באמת משהו שמעניין אותי לעשות אותו מעבר גם לפרו-בונו הזה. ואמרתי, רגע, ניתן לזה באמת איזושהי הזדמנות. במקביל לזה, קיבלתי פנייה מארגון מאוד גדול, שהיה לקוח שלי בלינקס, והם ביקשו ממני, רצו לעשות סדנת משא ומתן, לעובדים שלהם תחת תחום מסוים, ושאלו אם בא לי להעביר את הסדנה הזאת, ואמרתי יאללה מגניב, כן, אני אוהבת להעביר סדנאות, הרצאות, וככה בניתי בעצם את הסדנה הראשונה, וזה ככה פתח לי את הצ'קרה של לעשות סדנאות והרצאות משא ומתן, אבל עדיין בשלב הזה עוד חיפשתי עבודה כשכירה. ופסט פורוורד לאוגוסט של 2024, התחיל טיפה להתעורר המשק, הייתי בראיון לאחת החברות הכי גדולות שיש פה בארץ, תפקיד די בכיר, ופשוט תוך כדי הראיון הבנתי שאני לא רוצה לחזור להיות שכירה, שאני הרבה יותר נהנית מהדברים שאני עושה כעצמאית, וככה המשפט המדויק שעבר לי בראש, זה שאני רוצה להפסיק להגשים חלומות של אנשים אחרים, ואני רוצה להתחיל להגשים את החלומות של עצמי, וזה באמת שלח אותי לאיזשהו מסע חיפוש של מה זה אומר ומה המשמעויות, וחלק מזה זה גם באמת ההבנה שהצורה שאני רואה את העסק שלי עובד, היא לא לעשות תפקידי פרקשנל והנדס און בחברות אחרות, אלא להיות בצד המלווה, מייעץ, מדריך, בגלל זה אני גם מאוד נהנית מהעולם של הסדנאות, ואני רוצה לקחת את זה גם לעולמות של ההלטק ולא רק של המשא ומתן.
אגב, למי שיצא טיפה מבולבל, ניתן במילה שהעסק שלך היום, אנחנו גם נצלול לזה טיפה יותר אחר כך, יש לו שתי רגליים, זאת אומרת, גם הייעוץ נכון. האסטרטגי לחברות סטארט-אפ, וגם הסדנאות משא ומתן נכון. שאת מעבירה. שסדנאות משא ומתן הם לא, אמנם עבדתי עם ארגונים שהם health tech, אבל לא זה מנותקות, את לא אומרת. בדיוק, זה לא מיועד לזה, זה באמת ככה generally speaking לכל סוגי הארגונים. מהמם. ובאמת הבנתי שזה מה שאני רוצה להתמקד בו. מצד אחד הייעוץ והליווי והעבודה עם סטארט-אפים ויזמים בתחום הבריאות. אגב, זה גם יכול להיות לא סטארט-אפים, זה גם יכול להיות חברות בעולמות הבריאות, שמחפשות רגע את העזרה, את המיקוד, לעשות כל מיני פרויקטים מעניינים. עשיתי פרויקט עם חברת MSD. מעולה. אז באמת לגבי החברות עצמן אנחנו... לא MSD. אז באמת ככה לגבי החברות עצמן אנחנו ממש נצלול לזה בהמשך. כן רציתי לשאול אותך רעות, בעצם החלום הזה של לעבור משכירים לעצמאים זה משהו שהוא רווח בקרב הרבה מאוד אנשים, ובכל זאת מעטים מאוד עושים את זה. אני בטוח שגם היו אצלך פחדים. זאת אומרת, את יודעת להגיד היום מה היה הפחד הכי גדול שלך ומה עזר לך להתגבר עליו? הפחד הכי גדול זה שזה לא יצליח כמובן. זאת אומרת, לא להצליח להכניס מספיק כסף כדי שזה יהיה ססטיינבילי. או אם רגע ניקח את זה בהקבלה לעולמות הסטארט-אפים שלא יהיה פרודקט מרקט פיט. זאת אומרת, זה מאוד נחמד שאני יודעת שאני טובה במשהו, אבל נשאלת השאלה האם אנשים מוכנים לשלם כסף על הדבר הזה שאני טובה בו. וזה משהו שאני חושבת שחוץ מלצאת לדרך ולנסות, אין באמת איזושהי דרך להתגבר על זה. זאת אומרת, זה כמו שתשאל אנשים אם הם יהיו מוכנים לשלם על המוצר שלך, אבל עד שהם לא סולקים את האשראי, אין לזה באמת איזושהי משמעות. אז גם פה, עד שמישהו לא בא ואומר, כן, אני רוצה ללכת איתך את הדרך הזו, שאת תלווי אותי, ויש פה בעצם שני צירים, זה א', אחד להבין שהוא צריך עזרה והוא מוכן לשלם עליה, וב' זה להחליט שאני הבן אדם הנכון ללוות אותו בתהליך הזה, והצירים האלה חייבים להיפגש. מדהים. אז באמת נדבר על העסק שלך. Great Minds, תספרי רגע מי, מה, למה, כמה. מה, על השם או? גם על השם, מאיפה הגיע השם, וגם בגדול, אם את יכולה לכנס לשניים שלושה משפטים, מה בדיוק העסק עושה, למי את נותנת שירותים, וככה להסביר עליו באופן כללי. אז השם של העסק גם קצת מסביר את המהות שלו, כי Great Mind נולד מהביטוי הידוע, Great Mind Think Alike, וזה בעצם מייצג את זה שאני חושבת שבסוף אי אפשר לעשות ביזנס בלי קולבורציה. זאת אומרת, הטאגליין מבחינתי של העסק זה When Business Meets Relationship. וזה המהות של כל מה שאני עושה. זאת אומרת, גם כשאני עושה את העבודה עם הסטארט-אפים בלפצח את המודל העסקי, בלבנות אסטרטגיות go to market, באיזשהו מוצר חדש, עכשיו אני עובדת עליו של לקחת את ה-advisory board שלך ולהפוך אותו ל-advisory community. גם בלבנות שותפויות אסטרטגיות, גם בלהביא design partner, זאת אומרת, אתה אף פעם לא יכול לעשות את הדברים האלה לבד. אתה תמיד חייב להקיף את עצמך באיזושהי קהילה ולעבוד בקולבורציה עם אנשים, בין אם זה קולבורציה פנימית עם הצוות שלך, ובין אם זה קולבורציה חיצונית עם הלקוחות שלך, עם האנשים שאתה עובד איתם מסביב. ועל הבסיס של כל הדבר הזה, בעצם יושבת הגישה העסקית שלי. וזה גם מתכתב לעולמות של המשא ומתן, כי גם שם אני לא מאמינה בלעשות משא ומתן אגרסיבי, אני מאמינה בלייצר קולבורציות, רוב המשאים ומתנים שאנחנו נעשה הם מערכות יחסים לטווח ארוך, וזה מתכתב בדיוק עם אותו סוג של מערכות יחסים עסקיות, שאני עובדת עם יזמים על הדעת לבנות אותם. וזה מבחינתי המהות של העסק. מי שאני נותנת לו שירותים, זה סטארט-אפים בתחום הבריאות, לרוב סיד ומעלה, אחרי גיוס כסף לפני זה, זה קצת מוקדם מדי, יכול להיות קצת בוסרי. את הדברים היותר מוקדמים, אגב, אני מלווה במסגרות התנדבותיות של אקסלרטורים שאני ממנטרת בהם, ואז אני ככה נותנת מענה גם לצד הזה, כי זה מאוד כיף לעבוד עם ה-early stage, אבל באמת סיד ומעלה, ואז זה באמת משתנה כתלות בסטארט-אפ, בשלבים יותר של הסיד הזה לרוב יהיה יותר עולמות של דיזיין פרטנר, לחדד את המודל העסקי, להבין מה unique value proposition ואיך מטמיעים אותה בתוך אסטרטגיית go to market, איך לבנות תוכניות של דיזיין פרטנר, אחרי זה זה כבר יכול להיות איך באמת לוקחים לקוחות ראשונים, שים להם אונבורדינג, מונים את כל
כל התוכנית עבודה איתם, איך בונים שותפויות אסטרטגיות, לקוחות זה דבר אחד, שותפויות אסטרטגיות זה דבר אחר לחלוטין, איך אתה בעצם לוקח את האדוויזורי בורד שלך ומייצר ממנו קומיוניטי, כל העולמות האלה, כשכן בחצי שנה האחרונה, אני יותר ויותר הולכת לעולמות של פמטק, של פימל טכנולוגי, גם כי זה אישית מאוד מעניין אותי, זה תחום שיצא לי להתעסק בו גם בצד של ההשקעות, כשהייתי בסמסונג עשינו 2 השקעות בתחום, ואז התחלתי ככה להכיר את התחום הזה, וגם כי אני באמת כאישה חושבת שזה תחום שכדאי וצריך לקדם, אז זה גם משהו שרואים שיש לו יותר ויותר התייחסות בעולם הזה של ה-health, אז זה באמת בוורטיקל של הייעוצים, ורטיקל של הסדנאות והרצאות, כל ארגון שבעצם רוצה להביא סדנה או הרצאת משא ומתן, יכול להיות כמשהו שהוא העשרה, יכול להיות פיתוח מנהלים, באמת, יכול להיות בהרבה מאוד הסתכלויות. נשמע מאוד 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 מגניב, רעות. אז בעצם אם אני ככה מסכם את הדברים שנאמרו עד עכשיו, בעצם לעסק שלך יש 2 ורטיקלים, בעצם הייעוץ האסטרטגי שאת עושה לחברות בעיקר אחרי שלב הסיד, זאת אומרת לאחר שהם גייסו כסף, ועם התמקדות בתחום הפמטק וכל המשא ומתן וכו'. רציתי לשאול גם על בסיס העסק שלך וגם על העבודה שלך מעבר עם כל מיני חברות סטארט-אפ כולל בתחום ההשקעות. האם את מזהה אצל סטארט-אפים בשלבים יחסית מוקדמים איזשהו פער רווח שחוזר ככה הרבה פעמים ואת יודעת לשים עליו את האצבע ובתקווה גם לדעת לפתור אותו בעסק שלך היום? אחת הטעויות הכי גדולות שסטארט-אפים בתחום ה-health עושים בשלב מוקדם, זה שהם לא בוחרים את המודל העסקי הנכון, ושהם גם בעיניי לא משקיעים מספיק מחשבה בבחירה של המודל העסקי. יש איזו חשיבה שאנחנו נהיה טוב או B2B או B2C או B2B2C, אבל בעולם ה-health, בניגוד למקומות יותר פשוטים כמו Enterprise SaaS, כשאתה אומר B2B, מה זה אומר? מי ה-B בצד השני? זה ארגון בריאות, זה חברת ביטוח, זה חברות פארמה, זה רשתות של מרפאות, ובתוך זה מול מי אתה עובד בתוך הארגון? מי הפוקל פוינט שלך? זה ארגונים מאוד מורכבים. יש עניין של, בתחום הבריאות של להבין מה המסלול שהכסף עובר. והמסלול שהכסף עובר זה מה שיקבע לך בעצם את המודל העסקי, זה שרשרת יצירת הערך שלך. האם המוצר שלך הוא תלוי באיזשהו קוד CPT, שזה כמו הקודים של טופסי 17 שאנחנו מכירים פה מהבתי חולים, האם זה משהו שהוא בכלל יותר פלטפורמה כזאת שהיא יושבת בצד האופרטיבי, האם זה משהו שבא לייעל את הפיננסים, כי מערכת הבריאות האמריקאית בנויה בצורה מאוד שונה, זאת אומרת, יש פה באמת הרבה מאוד חוסר הבנה שמגיע מ-you don't know what you don't know, של א', איך בנויה מערכת הבריאות האמריקאית, ב', מה המודלים העסקיים האפשריים, ומה המודל העסקי הנכון, לא מה המודל העסקי שיעזור לך לגייס כסף ומשקיעים. וזה איזושהי הסתכלות שהיא ככה מאוד רווחת אצל סטארט-אפים, שהיא פשוט טעות. אגב, ניתן אולי במילה, ציינת פה את השוק האמריקאי, צריך להגיד שרוב הפיתוחים גם כאן בארץ בעולם ה-health tech הם מיועדים לפחות בשלב ראשון לשוק האמריקאי, וככה יש לך איתו היכרות רבת שנים. צריך אבל גם להגיד שזה מיועד לשוק האמריקאי, כי השוק האמריקאי מבחינת גודל, ה-economy of scale שלו, הוא משהו שלא, אין לו אח ורע באף שוק אחר בעולם, אולי UK יכול לתת לזה פייט, אבל אם אני מסתכלת על שווקים אחרים, אז לטין אמריקה זה לא שוק אחד, זה מיקס של מדינות, ולכל אחת יש את הרגולציה שלה. אירופה גם מיקס של מדינות, לכל אחת יש את הרגולציה שלה. זאת אומרת, אין שוק בסדרי גודל של השוק האמריקאי, באף מקום אחר, ולכן באמת, הרוב מכוונים לשם, מה גם שרוב הכסף מגיע משם גם מבחינת השקעות, וצריך להבין שהשוק הישראלי והשוק האמריקאי הם שונים לחלוטין במהות שלהם, באיך שהם עובדים מבחינת מודלים עסקיים, ולכן השוק הישראלי הוא לא מייצג שום דבר. זאת אומרת, אין מה להתחיל להתעסק עם השוק הישראלי קודם ואז לעבור לאמריקאי, כי זה לא נותן באמת שום אינדיקציה. וזה אגב הטעות השנייה. שיזמים בתחום עושים, אומרים, טוב רגע, נעשה קודם לוקלי, יותר קל, באמת הרבה יותר קל פה, אני לא מתווכחת עם זה, כולנו כנראה מכירים פה אנשים, יותר קל לנו להגיע לאנשים, אבל אלא אם כן אתה medical device או drug development, שמה שאתה מחפש זה לעשות כרגע את המחקר הקליני הראשוני,
חוץ מהדבר הזה, אין מה להתעסק עם השוק הישראלי, כי זה פשוט לא אינדיקטיבי, ולא משהו שאפשר לשכפל אותו אחרי זה בשוק האמריקאי. וזה באמת אחד המקומות שנופלים במודל העסקי. מעניין מאוד רות. והייתי שמח לשאול אותך, בעצם מה שאת עושה, הייעוץ לסטארט-אפים, יש היום הרבה גופים ואנשים פרטיים וארגונים שעושים את זה. מה בעינייך ככה מייחד את העסק שלך, את Great Minds? אני חושבת שהייחוד שלי זה שאני מביאה איזשהו שילוב, שאני לפחות לא מכירה אף אחד, ואני מכירה הרבה אנשים בתעשייה הזאת, לא מכירה אף אחד שיש לו שילוב דומה. יש לי גם רקע קליני ואקדמי מאוד מאוד חזק בעולמות ההלט, גם הבנה טכנולוגית מהרבה מאוד תפקידים שעשיתי, וגם הבנה עסקית מאוד מאוד חזקה. עשיתי בעצם מגוון של תפקידים, זאת אומרת, גם מחקרים קליניים וממש את ה-hands on של המחקרים הקליניים, גם ישבתי בפארמה וראיתי את העולמות האלו של drug development ואישורי תרופות, וגם את הפוסט-מרקטינג בעצם של התרופות, גם ישבתי בצדדים הביזנסיים, בין אם בעולמות של מנג'מנט קונסולטינג, ולראות רגע דברים מאוד מאוד רוחבית ובארגונים, וגם עם הצלילה פנימה. גם עשיתי השקעות על סיכון, אני יודעת עכשיו איך משקיעים בעצם חושבים, גם ישבתי בסטארט-אפ, זאת אומרת, אני מביאה המון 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 זוויות שנותנות מן 360, אני לא מכירה יועצים אחרים שיש להם את זה, וגם אם יש, אז זה מעט מאוד כאלה. מגניב מאוד. אני רוצה להגיד גם ברמה האישית שככה יצא לי לראות את הלינקדין שלך, באמת ככה הוא הולך להמון המון כיוונים, ואני חושב שזה לגמרי יתרון. זאת אומרת, אני בטוח שאת צריכה לראות את הדברים ככה ממבט על בצורה מאוד מקיפה, אז לגמרי מגניב. בואי נדבר רגע רעות על הלקוח הראשון. בעצם יצאת לעצמאות, הגיע אלייך איזשהו לקוח ראשון. קודם כל, איך הוא הגיע אלייך? מה הייתה שם מערכת היחסים? איך הדברים עבדו? אז הלקוחה הראשונה הגיעה באופן אירוני מהפודקאסט של מערכות יחסים. והיא מישהי שהכרתי אותה לפני, והיא ככה הגיעה דרך הפודקאסט, ואז היא סיפרה באמת שיש לה איזשהו רעיון לאיזושהי אפליקציה, לא ניכנס לזה כי לא השיקה אותה, אז לא ניכנס לעולמות של זה עדיין, אבל היה לה רעיון לאיזושהי אפליקציה, והיא אמרה שהיא לא יודעת מאיפה להתחיל. זאת אומרת שהיא לא מגיעה מהעולמות האלו של הטק, והיא לא יודעת מאיפה להתחיל, ואמרתי לה בואי נעשה קפה ונראה רגע איך אפשר לעזור לך. זה הכי לא היה במטרה להביא אותה כלקוחה, זה היה באמת הכי בנחמדות, וישבתי איתה והיא ככה שיתפה את הרעיון, וציירתי לה מעין כזה שלד כזה של תוכנית עבודה, של מה היא צריכה לעשות, ואז היא שאלה אותי בסוף, את תוכלי ללוות אותי במשהו כזה? אמרתי לה כן. ואז ממש בניתי לה תוכנית עבודה מסודרת באקסל, שזה ממש היה ליווי שהוא מרעיון למוצר, היום הדבר הזה בפיתוח, אני מקווה שהיא תשיק אותו בקרוב, וזה באמת היה ממש תהליך עבודה של מרמת הרעיון, עד לרמת המוצר, ממש להבין שההבדל בין רעיון למוצר זה שיש מישהו שמוכן לשלם לך עליו, או שהוא באמת נותן ערך למישהו, וזה עבר ממש את כל התהליך של לאפיין את הקהל יעד, של להבין שאנחנו כיזמים לא הקהל יעד של עצמנו, של להבין מה הצרכים האמיתיים, שאלונים שהעברנו לקהל, נתח אותם, להבין רגע איפה הפערים בין מה שהיא חושבת למה שקורה בפועל, לבנות את כל הרודמפ של המוצר, את כל השכבות שלו, ממש לעשות את האפיון, עזרתי לה גם לאתר אנשי מקצוע רלוונטיים שהיא יכולה לעבוד איתם כדי להוציא את זה לפועל. ממש זה היה כזה תהליך ליווי של חצי שנה, שאחרי זה היא לקחה את זה, ובאמת יצא לדרך ברמת הבנייה והתכנות. אז ככה בעיניי אני מרגיש שעצם זה שהגיע איזשהו לקוח ראשון, ומה שנקרא סלק את הכרטיס, זה נותן לך איזשהו POC, איזשהו proof of concept שהמוצר שלך עובד, שיש קהל, ואני מניח שמשם ככה הדרך כבר הייתה יותר נעימה וקלה. אז אני אשמח רגע להגיע את האחריות בעצם לאיזשהו case study ככה יותר, טיפה יותר מעמיק. את יכולה לספר איזושהי חברה, איזשהם אנשים שעבדו איתך והיו להם בעיות ככה ספציפיות שרצו לפתור והגיע אלייך וטיפה לספר על התהליך שקרה שם? אוקיי, יש סטארט-אפ שאני עובדת איתו שנקרא מפות.
שאני מניחה שגם ראית את זה בלינקדין, זה סטארט-אפ שהחיבור ביני לבין היזמת נולד מתוך זה שעשינו תקופה כקו-פאונדריות. זאת אומרת, לי היה רעיון, זה סטארט-אפ בעולמות של אנדומטריוזיס, שזה בתוך תחום הפמטק. לי היה איזשהו רעיון ששיחקתי איתו בראש, ואז היא כתבה פוסט בקהילה של סטארט-אפ פור סטארט-אפ של מאנדיי בפייסבוק, ואמרתי, וואי, זה ממש מתכתב עם הרעיון שיש לי, וכתבתי לה ונפגשנו, והיא חיפשה אז קו-פאונדר, ועשינו תקופה של 4 חודשים, אני חושבת, של לבחון עבודה משותפת קו-פאונדריות. אני בסוף התהליך הזה הבנתי שאני לא רוצה להיות קו-פאונדרית של סטארט-אפ, שהיה, זאת אומרת, זה קצת חוזר לשאלה הראשונה שלך, אבל זה כל הזמן מחזיר אותי לזה שאני מעדיפה להיות בצד המלווה מייעץ, ופחות ה-execution וה-hands-on. אבל היה לנו חיבור מאוד טוב, ואז גם אני וגם יש, ביחד חשבנו על הרעיון שאני אשאר יועצת שלה בעצם. ושם זה באמת, הליווי כל פעם מתמקד במשהו אחר. עכשיו, אני עוזרת להם באיזשהו פרויקט מאוד מאוד גדול שהם עושים עם בית חולים בארצות הברית. לפני כן זה היה ללוות אותה בסבב גיוס, ממש בהכנה לסבב וכל החומרים, לתת לה את הפידבק ולעשות את התרגול של הפיצ'ים, והייתה מקבלת פידבקים ממשקיעים, אז לעשות את הרגע את הפינפונג הזה על איך מתמודדים עם זה. לחשוב על המודל העסקי. מה המודל העסקי? בהתחלה זה היה B2C, האם זה נכון להישאר B2C? מה המשמעויות של לעשות B2C? ממש כל פעם זה בעצם נוגע באיזשהו אספקט אחר של אתגר שיש, אבל הכל בסוף, אם נסתכל על זה, מתנקז לעולמות האסטרטגיים העסקיים בעצם. ורציתי לשאול רות, בעצם את אמרת שליווית אותה תקופה, איך מתנהל מודל העבודה שלך? זאת אומרת, את מלווה אנשים תקופה ואז זה נגמר, או שאתם עדיין ממשיכים להיות בקשר? במקרה שלה אנחנו עדיין עובדות ביחד, אנחנו גם מקימות עכשיו ביחד עוד איזשהו נטוורק בעולמות הפמטק, שאנחנו נשיק אותו באירוע שיש לנו עם פיטנגו ב-21 ליוני, שזה אירוע שמתמקד בעולם הפמטק. אז אנחנו ככה עובדות ביחד על הרבה מאוד דברים, גם על הסטארט-אפ שלה, אבל גם באמת על עוד דברים נוספים. אז פה זה מערכת יחסים שהיא לחלוטין מיועדת להיות לטווח ארוך ולריצה למרחקים ככה מה שנקרא. אבל כן יש מקרים, כמו למשל מה שסיפרתי בפעם הקודמת, שזה היה ברור שהליווי לא הולך להימשך forever. זאת אומרת שהיא צריכה תמיכה בדברים מסוימים, זה היה משהו שנמשך חצי שנה, וזה היה לי ברור, וגם לה היה ברור, וגם זאת הייתה המטרה, שבסוף זה ייתן לה את היכולת ואת הכלים להמשיך לבד, כשאני תמיד זמינה לה אם היא צריכה להמשיך, וזה גם יכול להיות דברים יותר ממוקדים. זה יכול להיות איזושהי שיחה של 2 איזשהו ייעוץ יותר ממוקד, של לבוא ולפתוח איזשהו נושא, ורגע לקבל איזושהי פרספקטיבה רחבה יותר, פרספקטיבה חיצונית, ממישהי שלא נמצאת בתוך הארגון, כדי לראות איך נכון להתנהל. אז באמת הייעוץ והליווי הזה יכול להיות דברים ארוכי טווח, יכול להיות דברים שככה ביניים, ויכול להיות דברים מאוד, מאוד ממוקדים. ממש תלוי בצורך של היזם ושל הסטארט-אפ. כמובן שהכי כיף זה לעשות דברים שהם נמשכים לאורך זמן, וככה לראות את הפירות, כי אני באמת חושבת שבדברים האלה, בטח בתעשיית ההלס, שהדברים יחסית זזים בלאט, לוקח זמן לראות את התוצאות, אבל אני ממש גמישה לצרכים של היזמים. מגניב ממש. ועכשיו אני אשמח רגע לדבר במילה ככה על העבר שלך. באמת דיברנו שעשית המון תפקידים, מחקרים קליניים, customer success, באמת המון דברים. תוכל לתת במילה איך את מרגישה שהדברים האלה באופן ספציפי ונקודתי עוזרים לך בתפקיד שלך היום? זאת אומרת, מה לקחת מהתקופה שלך כ-customer success, מה לקחת מהתקופה שלך בפיתוח עסקי, בביזדב, וכיוצא בזה? אז נתחיל רגע מהמחקרים הקליניים. בתקופה שהתעסקתי עם מחקרים קליניים, גם באיכילוב, עשיתי המון מחקרים שנקראים Initiate Investigator Studies, שככה למי שלא מכיר, זה מחקרים שהרופא הוא החוקר והיזם, זאת אומרת אין חברה חיצונית, חברת תרופות או Medical Device, שבאה ומממנת את זה, אלא הרופא מקבל איזשהו מימון, איזשהו גרנט, ובעצם יוזם את המחקר בעצמו. המשמעות של זה זה שמרימים בעצם את המחקר מאפס. שאתה כמו מיני סטארט-אפ כזה בתוך הבית חולים, ובונה את הכל, כותב את הפרוטוקול, בונה את כל התופסי הסכמה, מנהל את כל התקציב, עושה ממש את כל העבודה מאפס. וזה היה רוב המחקרים שעשיתי בתפקיד באיכילוב.
וזה נתן לי ככה את ההשתפשפות הזאת בעולם של המחקרים הקליניים, בלהבין איך בונים פרוטוקול, איך בונים מחקר, אז דברים שלקחתי איתי אחרי זה לתפקיד בטבע, כשבתפקיד, וזה גם דברים שאני משתמשת בהם היום, זאת אומרת, היום אם יש סטארט-אפ, בדוגמה היום אני עוזרת לסטארט-אפ אחד באמת בכתיבה של פרוטוקול של מחקר קליני, אז יש לי את היכולת באמת לבוא ולזהות מה צריך לשנות, מה חסר, מה בעייתי, ולתת את התמיכה הזאת. מהמם. כשהייתי בטבע והתעסקתי באמת עם כל העולם של הפיתוח תרופות והתופעות לוואי וכו', אז קודם כל בכלל להכיר את העולם הזה של הפארמה, שהוא עולם מאוד מאוד שונה. להבין איך הוא עובד, לדעת איך דברים עובדים בתוך חברת פארמה מבפנים. היום אם יש סטארט-אפ שאני מלווה שרוצה לפנות לחברות פארמה, אני יודעת לבוא ולהגיד להם, תשמעו, אל תפנו למחלקת אינוביישן, כי זה לא רלוונטי, אתם צריכים לאתר את הצ'מפיון שיושב במחלקה, שאו היא המחלקה שמקבלת את ההחלטה ותשלם על המוצר, או היא המחלקה שתשתמש במוצר, והם יבינו איך זה פותר להם את הכאב, ויעזרו לכם להוביל את הדבר הזה בתוך החברה. מהמם. וזה דברים שאם לא היית בפנים, הרבה יותר קשה לדעת אותם. וזה באמת ערך שאני יודעת להביא מהעולם של טבע. כל העולם של מנג'מנט קונסולטינג, ואני אקח את זה גם להשקעות הון סיכון, זה רגע איזושהי ראייה רוחבית, זה להבין איך משקיעים חושבים, זה להבין איך ארגונים נראים, איך בונים תהליכים. אז זה באמת דברים שהם מאוד משמעותיים היום כשאני עובדת עם סטארט-אפים בשלבים טיפה יותר מקדמים, אבל לא רק. אני חושבת שתהליכים נכונים צריכים להיבנות בשלב מוקדם, ואם אני אחבר את זה רגע לתפקיד שעשיתי כ-Customer Success, אז הייתי Head of Customer Success, בניתי את התפקיד הזה, בניתי את כל התהליכים, הרבה טעויות שעשינו כחברה, זה דברים שאני יכולה היום לקחת וללמוד מהם ולהסיק מהם, ולעזור לחברות להימנע מהטעויות האלה, ולדעת איך כן לבנות את התהליכים בצורה נכונה, מהמם. ופיתוח עסקי אני עושה בעסק של עצמי, אז זה דברים שאני יכולה ליישם אותם, אבל גם לעזור באמת לסטארט-אפים לעשות את זה נכון. זאת אומרת, ההבנה שאין רק דרך אחת שעובדת, שיש כל מיני צורות שיכולות לעבוד, ואתם צריכים לבחור את מה שא' אתם מרגישים איתו בנוח, כי אחרת זה לא יהיה אותנטי, וכשזה לא אותנטי מריחים את זה למרחקים, וב' לראות מה נכון לכם ברמת החברה, ברמת המוצר, ברמה האסטרטגית. נשמע מגניב ממש, ואני אשמח רגע לאתגר אותך, זאת אומרת בואי נניח באופן היפותטי שעומדים למחוק לך את קורות החיים ולהשאיר לך רק ככה שני תפקידים שהיית בהם, ורק היכולות שלהם עוברות איתך לתפקיד שלך כבעלת עסק. איזה שני תפקידים היית משאירה? זאת אומרת איזה שני תפקידים מבחינתך הם תרמו לך הכי הרבה בדרך שלך היום? רק בהלס או גם להתייחס למשא ומתן? גם וגם. אז אוקיי, אז קודם כל זה שהייתי 3 שנים עוזרת הוראה בעולמות המשא ומתן, מהמם. זה בעיניי משהו שמאוד ככה היה game changer ונתן לי כלים וידע שהשתמשתי בהם גם בתפקידים עסקיים, זאת אומרת, סדנאות והרצאות שלי מבוססות לא רק על הידע האקדמי, אלא הן אורזות ידע וניסיון אקדמי עם ידע וניסיון עסקי. אז זה משהו שהייתי משאירה. הדבר השני, אני חושבת שזה קצת התלבטות בין התקופה שהייתי משקיעת הון סיכון, כי אני אישית הייתי משקיעת הון סיכון ב-2021. ו-2021, למי שלא יודע, הייתה השנה הכי טובה שהייתה פה, ולא רק פה, אי פעם בהייטק. היה המון כסף פנוי שחיפש כתובת, והתוצאה של זה שאני בשנה הזאת עשיתי כמות עבודה שאנשים עושים ב3 שנים בקרן. זאת אומרת, עברתי על 2,000 דקים, פגשתי 500 סטארט-אפים, כתבתי 20 investment memo שהתקנברטו ל7 השקעות. בתקופה של כמה זמן אנחנו מדברים? שנה. שנה. שנה וחודשיים, כן, זה מטורף. ספרים שלא רואים היום, כן. וזה נתן לי את היכולת גם לגעת בהרבה מאוד תחומים בתחום הזה, זה גם היה תקופת קוביד, היו המון תחומים שקיבלו אקסלרציה ונתנו להם מקום, מהמם. וגם להיחשף להרבה מאוד חברות, גם הייתה תקופה שגם היינו עושים ממש את ה-value creation, אחרי זה נהיה value creation platform, אבל היינו עובדים המון עם היזמים באופן צמוד ועוזרים להם, אז זה גם כזה משהו שנתן לי ראייה מאוד מאוד טובה. מצד שני, אני חושבת שהניסיון ה-hands-on'י בסטארט-אפ, והתקופה שהקמתי Customer Success ושהייתי דירקטור פיתוח עסקי, זה ניסיון שאין שני לו, ואני חושבת שאם אני רגע מסתכלת על עולמות ההון סיכון, אז בעיניי כדי להיות באמת משקיע טוב, אגב, זה גם נכון להיות קונסולטנט טוב.
יש חשיבות מאוד גדולה לבוא עם ניסיון אופרטיבי וניסיון hands-on, ולא רק לגדול מתפקידי אנליסט, אסוסייט וכו', בין אם זה בחברות ייעוץ ובין אם זה בקרנות הון סיכון, כי זה אחרת. להרגיש את הדברים בידיים, לעשות אותם, זה נותן ניסיון שהוא פרסטס, אז ביקשת 2, אבל אנחנו נסכם ב3. התכנסנו ל3. מגניב. רציתי לדבר על משהו לא פחות חשוב, רעות. יש לך ניסיון רב בכל עולם הנטוורקינג וקהילות וכנסים שאת מקפידה ככה להגיע, וגם ראיתי על זה ממש פרק פודקאסט נכון. שלך. הרבה אנשים רוצים להשתפר בהיבטים האלה ולא בדיוק יודעים איזה צעדים או איך המיינדסט שלהם צריך להשתנות בהתאם. יש לך טיפים לאנשים שרוצים לשפר את הסקיל הזה בחיים שלהם? 2 טיפים. קודם כל אני אגיד שאני בן אדם שנטוורקינג בא לי מאוד בקלות תמיד, באופן טבעי, מגיל מאוד צעיר. אם יש תכונה שאני יכולה להעיד על עצמי, וגם הרבה חברים יעידו עליי, זה שאני מאוד people's person. וזה משהו שאני לא חושבת שיש דרך להיות כזה אם אתה לא כזה. ואני חושבת שגם אנשים שהם ככה יותר מופנמים, והם פחות people's person, יש כמה דברים שכן אפשר לעשות. הדבר הראשון זה ללכת להתנדב בכל מיני מסגרות, וזה יכול להיות כל מיני קהילות. אני למשל מנהלת בהתנדבות את הקהילת יזמי הלסטק של סטארט-אפ פור סטארט-אפ, אחת מ8 תתי קהילות שיושבות תחת המיזם הגדול הזה של מאנדיי שנקרא סטארט-אפ פור סטארט-אפ, וזה משהו שא' משאיר אותי כל הזמן בקשר עם יזמים ולהישאר מעודכנת במה שקורה, ולא רק לשער מה קורה בעולם, וזה לייצר את הקשרים ואת החיבורים עם אנשים שיכול להיות שבלי זה יהיה לי יותר קשה להגיע אליהם, אז זה גם מייצר איזשהו נטוורק, וזה דרך מאוד קלה. כי ברגע שאתה חלק מקהילה, ואתה חלק מאיזשהו מעגל חברתי מסוים, הקרח נשבר לבד. אז אתה צריך לעשות פחות צעדים אקטיביים, בשביל לייצר את הנטוורקינג הזה. אז זה דבר אחד, ולהגיע כמובן למפגשים בקהילות, גם להתנדב בקהילות, אבל גם להגיע למפגשים בקהילות. זה דבר אחד. הדבר השני, כשאתם מגיעים לאירועים, וזה תמיד נראה נורא מלחיץ, בטח אם אתם באיזה כנס ענק, וכולם נראים שהם מכירים את כולם, ואתם ככה בהלם טוטלי, או ככה בעמדת קפה, או כשאתם נכנסים להרצאה ומתיישבים, לפנות לבן אדם אחד לידכם, היי, שלום, נעים מאוד, אני רעות, מחברת ככה וככה, עושה ככה וככה, או פשוט סתם, אני רעות, נעים מאוד, מי את, מי אתה. שנייה, לדבר עם בן אדם אחד. תחליטו שבכל אירוע אתם יוצאים עם בן אדם אחד חדש שאתם מכירים. בסוף הדבר הזה זה שריר שצריך לאמן אותו. וככל שתאמנו אותו יותר, ככה זה יהיה יותר קל. ופתאום אתם תתחילו להגיע לאירועים ואתם כן תכירו אנשים, כי פגשתם אותם כבר באירועים לפני, אז פתאום זה יהיה פחות מאיים. ואתם תעמדו ותדברו עם אנשים, אז אנשים אחרים ייגשו אליכם, כי יש אנשים שזה בא להם יותר בקלות, והם כן רוצים להכיר. אגב, אני מחר הולך לכנס של גיק טיים, אז ככה תודה על המצוות. בא לי בטיימינג טוב. אז מגניב, אני לגמרי מתחבר עם הגישה שלך. דווקא אני באופן אישי, אני חושב שדווקא אנשים שהם לא מרגישים הכי people's person, אני חושב שזה שריר שבאמת ניתן לעבוד עליו עם כל השיטות שאת ציינת עכשיו. אז אם עבורך זה בא בקלות, אז לעבור אנשים אחרים צריכו לעשות מאמץ, ואז יצרו את האינטראקציה, ובאמת זה יזין את עצמו, וככה יהיה להם נחמד ונוח. רוצה לדבר איתך דווקא עכשיו על העתיד של שוק ההלסטק. שוק ההלסטק, המדטק, זה שוק רחב, אנחנו יכולים לדבר היום על דיג'יטל הלסטק, שזה בעצם כל הנתונים הדיגיטליים של שוק הבריאות, ולא בכך הבריאות פרופר עצמה, יכול להיות חברות הפארמה, ומכשור רפואי פרופר, ופמטק. אנחנו ככה באמצע 2026, לאן לדעתך הדברים הולכים מפה הלאה? אוקיי, אז קודם כל אני חייבת להגיד שכמעט כל מה שאנחנו נראה מעכשיו הלאה, קשור באיזושהי צורה למהפכה של ה-AI, בין אם ישירות ובין אם בעקיפין. הדבר הראשון זה שאנחנו, וכל מה שאני אומרת כמובן זה דעתי האישית, ומה שאני רואה בשוק, אם מישהו ממאזיננו חושב אחרת, אני ממש אשמח שיגיבו ויגידו ככה בהערות לפרק. דבר ראשון שאני חושבת שאנחנו נראה ואנחנו כבר רואים, זה התפתחות בכל העולם של drug development, drug discovery ו-clinical trials. הרבה חברות שאו ינסו לקצר את התהליך של ממולקולה ועד לתרופה בפועל, זה תהליך שברגיל לוקח 15 שנה, אז או לקצר את זה, או להגדיל את האחוזים של הסיכוי שמולקולה
תהפוך לתרופה, שהיום עומד על משהו כמו 3%. אז זה צד אחד, או גם העולם של דרג repurposing, לזהות תרופות שכבר קיימות, ובעזרת מודלים של ביג דאטה, לזהות לאיזה עוד מחלות הן יכולות להתאים, ובאמת זה מגדיל ככה את השוק של התרופה, ונותן פתרונות לעוד מטופלים. הצד השני של הקליניקל טריילס, זה כל העולם של לייעל את העולם של הקליניקל טריילס, בין אם חברות, ויש כמה ישראליות כאלה, פייס 5, קוואנט הלס, שבאמת באות לעשות איזה שהם פרדיקציות לאיזה מחקרים קליניים כן יצליחו, האם הדיזיין של המחקר הוא הדיזיין הנכון, האם הקבוצות שנבחרו הם הקבוצות הנכונות. כל המקום הזה של לייעל את המחקרים הקליניים, ועוד פעם זה נישה בתוך כל הדבר הזה, התהליך הזה של drug development, כי אם אתה מייעל את המחקרים הקליניים ואתה יודע לצפות את התוצאה בסבירות גבוהה, אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, כן, למולקולה הזו כן יש סיכוי, למולקולה הזו אין סיכוי, הדיזיין הזה של המחקר כן נכון, לא נכון, ובעצם גם לחסוך כסף, גם לצמצם זמנים. זה אחד. דבר השני, אנחנו שני דברים שקשורים לאותו אספקט של ה-AI, וזה העובדה שתוכנה נהייתה סוג של קומודיטי. ואז זה הולך לשני מקומות. אחד, אנחנו כבר רואים, ובעיניי זה יקבל עוד יותר תאוצה, את חזרתו של המדיקל דיווייס, חזרתו של ההארדוור, הברזלים, מה שנקרא, בגלל שתוכנה נהייתה יותר קומודיטי, הדרך לייצר חפיר בעולם הזה של ה-Health והפתרונות HealthTech תהיה לחזור למקומות של ה-Devices, שהרבה יותר קל גם לכתוב עליהם IP, ולשמור ככה על המוצר שלך, ולייצר איזשהו בידול של משהו שהוא באמת יותר ככה, יותר נישתי, יותר מיוחד. הצד השני של זה, זה שאנחנו נראה וכבר רואים צמיחה בעולמות של B2C. מאוד קל היום לפתח אפליקציות. אם פעם ה-B2C היו שני מחסומים מאוד יקרים. אחד, העלות פיתוח של אפליקציה הייתה מאוד יקרה, כי זמן של מתכנתים היה דבר מאוד יקר, ואם נלך עוד שנים אחורה, אז לא היה אפשרות לפתח ב-Native React, והיה צריך לפתח iOS בנפרד ואנדרואיד בנפרד. היום זה הרבה יותר קל, להגיע ל-MVP ורגע לבדוק בכלל שיש מי שרוצה לשלם על המוצר שלך, זה הרבה יותר קל, הרבה יותר מהיר, משמעותית עולה פחות כסף. והדבר השני זה שהשיווק B2C פעם היה הרבה יותר קשה, והצריך משאבי כסף הרבה יותר גדולים. היום זה הרבה יותר קל, גם בעולמות של הרשתות החברתיות, אבל גם יש כל מיני פתרונות שאנשים הצליחו לפתח שמבוססי AI וכל מיני אייג'נטים שיודעים להיכנס לך לרדיט ולא להיחסם ברדיט ולרוץ על רשתות ובעצם לבוא ולהמליץ על המוצר, ואפשר לקרוא לזה הנדסת תודעה, אפשר לקרוא לזה איך שרוצים, אבל בסוף הדבר הזה עובד. ואז העולם הזה של ה-B2C נהיה פתאום יותר אטרקטיבי. הדבר השלישי, אני חושבת שאנחנו כן נראה צמיחה בעולם של הפמטק, זה משהו שהתחיל לקבל תאוצה בימי קוביד, וממשיך לקבל תאוצה, ואני רואה יותר ויותר סיגנלים בשוק, גם ליותר משקיעים שרוצים לשים על זה כסף, וגם ליותר חברות שרוצות להתפתח בתחום, וזה בא בקורלציה באמת לכל תנועת המיטו שהלכה וגדלה וכו'. והדבר הרביעי שאני חושבת שאנחנו נראה הוא דווקא ירידה במשהו. בתקופה של הקורונה הייתה הרבה עבודה עם real world evidence data, ודובר המון על שיתוף של דאטה בין ארגוני בריאות, כדי להגיע באמת לאפקטיביות של מחקרים ותוצאות. אני חושבת שאנחנו דווקא נראה ירידה בשיתוף, אנחנו נראה יותר עלייה בשימוש בדאטה, אבל אנחנו נראה ירידה בשיתוף מתוך ההבנה שדאטה is king זה האסט הכי חזק שיש לו אותם ארגוני בריאות, והם לא ימהרו כל כך מהר לשתף אותו, אלא הם ירצו דווקא להגן עליו, לראות איך הם יכולים לעשות לו מוניטיזציה בצורה טובה יותר, ולמקסם את הערך שלו. מגניב ממש. אז בהמשך לכל הכיוונים העתידיים שציינת פה עכשיו, ובהמשך לאמירה שלך מקודם, שדווקא את פחות היית רוצה להקים סטארט-אפ משלך, אלא יותר ככה ללוות ולסייע במעוף הציפור. אם בכל זאת אני אשאל אותך, אם מחר היית מקימה סטארט-אפ, במה כנראה היית עושה או לפחות באיזה תחום היית כנראה עושה את הדבר הזה? אני חושבת שאו פמטק, כן, כנראה שפמטק, זה אפילו לא זה כנראה בעולמות של פמטק, זה התחום הכי מדבר אליי, הכי מעניין אותי, שאני חושבת שגם יש בו ערימה של הזדמנויות, זה כאילו כסף על הרצפה בעיניי, בקטע חריג,
ולא סתם גם הניסיון שלי להיות ככה כקו-פאונדרית של סטארט-אפ ישב בעולמות האלו. מגניב ממש. ואם רעות, אני אבקש ממך לתת איזשהו טיפ ככה ליזם בתחילת הדרך שלו, אפילו לא בכך שהגיע לסיד, אלא מישהו עם רעיון, אולי יתחבר לאיזה חבר בתוכנית יזמות, אנשים ככה בתחילת הדרך, ב-2026, יש לך איזה שהם כמה מילים להביא להם? תשקיעו הרבה מאוד זמן ומחשבה בלבחור את המודל העסקי הנכון. תדברו עם כמה שיותר אנשים שהם קהל היעד שהולך להשתמש במוצר. אל תניחו הנחות, אלא תעשו ולידציה להנחות האלה. כי אם יש משהו שהוא באמת יכול להיות make or break ב-health tech, וזה בגלל שתהליכי המחירה מאוד מאוד ארוכים, זה פשוט לבחור מודל עסקי לא נכון. כי עד שאתם תגלו שבחרת מודל עסקי לא נכון, אתם כנראה תגמרו את הזמן, את הכסף, את כל המשאבים שיש לכם, וחבל, זה משהו שאפשר למנוע אותו מראש. מגניב. ועוד שאלה ככה בהקשר דומה, חבר'ה צעירים שהיום ככה, לא יודע מה, לצורך העניין בישראל, סיימו צבא לא מזמן, מתלבטים ככה לגבי העתיד, המשך הקריירה וכו'. אנחנו מן הסתם בזמנים שונים לעומת כמה שנים אחורה, AI מיותר כמובן לציין, איזה שהם טיפים להם, משהו שככה יצא לך לחשוב עליו לאחרונה, שכאילו אופן ההסתכלות על הקריירה צריך להיות שונה? האמת שאתה מתפרץ לדלת פתוחה, כי ממש בשבוע שעבר הובלתי שולחן עגול בנושא הזה, בכנס ביונד סאמיט של רייכמן, שזה כנס שבעצם הביא סטודנטים מכל המוסדות בארץ, ליום כזה של לפתוח את הראש ואת המחשבה, ולהיכנס ככה למיינדסט הרייכמניסטי שהם קוראים לו, היזמי יותר, והיה ממש שולחן עגול על תעשיית ההלטק, וזה בדיוק השאלות שדיברנו עליהן. ואחד הדברים שאמרתי להם זה שהם צריכים לשמוח שהם בדור, ששוק התעסוקה בדור שלהם זה שוק תעסוקה של כישורים ולא של תארים. ושבסוף מה שחשוב זה לזהות מה הכישורים שבאים להם יותר בטבעיות, מה הם אוהבים לעשות, לצד מה מעניין אותם והם לומדים. ויש מודל שנקרא מודל אזור הגאונות, שמדבר על זה שלכל אחד מאיתנו יש בעצם 4 אזורים של כישורים, אז אזור אי המסוגלות, אזור המסוגלות, זה דברים שאני יכולה לעשות אבל לא אצטיין בהם, אי המסוגלות זה דברים שעדיף שאני ממש לא אעשה, מצוינות, זה דברים שאני יודעת לעשות בצורה מאוד מאוד טובה, אבל לא כי שם יושב השילוב בין הפשן שלי ליכולות שלי, אלא פשוט למדתי לעשות אותם בצורה טובה, ואזור הגאונות, שזה השילוב הזה בין הפשן לבין באמת הכישורים שלי. והמלצתי להם לשבת ולחשוב איפה יושב, באמת לעשות להם את המודל הזה, ולזהות איפה יושב אזור הגאונות שלהם, ולשם לכוון. ודרך מאוד מעניינת לעשות את זה, זה לחשוב על, שאלתי אותם, מישהו פה מתנדב במשהו, כולם הרימו את היד. ועשיתי איתם ממש סבב, שאלתי במה כל אחד מתנדב, מה אתם עושים. וכל אחד כזה אמר את הדברים, והרבה אמרו בסדר, אבל זה לא קשור לעולם הזה של ההלץ, אבל אמרתי אוקיי, אבל בהתנדבות שלך. מה אתה עושה? אני מדריך. אוקיי, אתה אוהב הדרכה? אתה אוהב ללמד אנשים? אתה אוהב להיות כן, מאוד. עשית את זה בעוד זוויות בחיים? כן. אוקיי, אז זה איזשהו משהו שהוא קישור שלך שמתכתב עם תשוקה. עכשיו בוא תחשוב, תעשה מיפוי של תפקידים בעולם הזה, תדבר עם אנשים, תראה איזה דברים יש בחברות, מה יכול להתכתב עם הסט קישורים והתשוקה הזו, שיממש את זה. וזה לא חייב להיות בתפקיד הראשון. מעניין ממש, וככה נקודה אחרונה באזור הטיפים, טיפ לאנשים שככה חשבו, רוצים לצאת לעצמאות, פחדו לעשות את זה, והנה אנחנו כאן בפרק ויש לך כמה מילים להגיד להם? שלא יגידו שאני מדרדרת אנשים לצאת לעצמאות. אני חושבת שקודם כל, שנייה להיות ריאליים, להערך כלכלית לסיפור הזה, לקחת בחשבון אני לא אגיד שאין יוניקורנים, אבל רוב האנשים לא יהיו היוניקורן הזה, ולרוב עסק בשנה הראשונה שלו, אתם לא תגיעו למשכורות שאתם עושים בהייטק, אז להערך לזה כלכלית. ודבר שני, לשבת ולעשות חשיבה אסטרטגית על מה המוצרים שלכם, לעשות את המחקר שוק, להבין מה בא לכם לעשות, אבל האם באמת יש מי שישלם על זה. וזה ממש גם בסדר בהתחלה לקחת כזה פרויקטים שהם לא המייג'ר שלכם, או להישאר באיזה חצי משרה במשהו, אבל כן ללכת עם הפשן. זאת אומרת, ממש להבין מה מעניין אתכם לעשות, מה אתם רוצים לעשות כעצמאים. אזור הגאונות. כן.
אז ככה, לקראת סיום רעות, מי שהתעניין בעשייה שלך, שיצרת אצלו סקרנות באחד מה1,000 היבטים שנוגעים לחיים שלך, איפה אפשר לעקוב אחריך ולהיות מעודכנים בתחומי העשייה שלך? אז אפשר לעקוב בלינקדין, אפשר לעקוב באינסטגרם, ובקרוב גם יהיה ניוזלטר שיהיה אפשר לעקוב, שאני אפרסם אותו גם בלינקדין וגם באינסטגרם, ובשניהם בעצם אפשר מגניב. כרגע לעקוב. אני אגיד גם מהזווית שלי שבאחת הפלטפורמות שלך הגעתי לדף הנחיתה שלך, שזה דף נכון. ככה שמרכז את כל הפלטפורמות, מאוד נוח, מאוד נחמד, מאוד נעים, כמובן נצרף קישורים לפרק. אז הגענו לסיום רעות, רוצה להגיד לך תודה רבה שהגעת, היה פרק מדהים ומעניין, וזהו, אז צופים יקרים ומאזינים יקרים, איתכם הייתה רעות אליה, אני הייתי אביב, ונתראה בפרק הבא.